אמ, חזרה קצרה על מה שעברנו בשני שיעורים הראשונים שהכינו בכסף עצמו. דיברנו על עשרת הספירות, כיצד בנוי האדם ברמה הרוחנית שלו. אמרנו שבעצם כל העניינים הרוחניים בנויים מעשרה כוחות, ועשרת הכוחות הללו הם אלו שמפעילים בסופו של דבר את התוצר של התוצאה, המעשה, כאן בעולם הזה שנראה, הוא בעצם השתלשלות של אור, שעובר דרך כמו 10 עדשות, שכל אחת מהן מוסיפה צבע ועניין, עד שמתרקם איזשהו משהו שהוא מספיק מגובש וגם עבה, thick, באנגלית מספיק, בשביל שזה יהפוך להיות מעשה, והוא מושפע מכל ה10 עליו. אמרנו שזה מתחיל במוחים, חוכמה בינה ודעת, ממשיך בעולם הרגשות, חסד גבורה תפארת, ויורד לעולם המעשה, נצח עוד יסוד, עד למלכות שהיא ההוצאה בפועל של המעשה. הצורה הזו הרחבנו עליה הרבה, אפשר לראות את זה גם בשיעור הראשון וגם בשיעור השני. כשבשיעור השני נתנו יותר דגש על המעבר והשליטה בכתר, שהוא הכוח ה11, הכוח שמפעיל את כל העשרה, קור של כל העשרה. גם עליהם הרחבנו קצת, אמרנו שלמעשה העונג פנימיותו הוא אמת, ועל מנת להגיע למציאות של הכרה בעונג, עלינו לזהות מהי האמת, והאמת היא שאין עוד מלבדו, ולכן ענייני הקדושה שמביאים את האדם לביטול, מביאים אותו בסוף להכרה שהיא מצד הבורא בקיומו ואין עוד מלבדו, ומשם ליכולת לפעול במציאות בדרך של עונג אמיתי. מה מפעיל את האדם? מה שמפעיל את האדם זה העונג שמענג אותו, מה שמענג אותו זה מה שמניע אותו. רצון משם לשרת. כן, אמרנו שרצון הוא חיצוניות הכתר ועונג הוא פנימיות הכתר, שהוא הכוח ה11, הכוח שבעצם מעביר את כוחו של הבורא אלינו על ידי כך שאנחנו מבטלים את עצמנו, ואמרנו שזה נעשה על ידי הביטול, ההסכמה שהעונג הוא העונג של הבורא, ועל ידי כך המעשים הם המעשים שרצויים על ידו, מה שבסופו של דבר מביא גם לנברא עונג. יש איזשהו עניין דק שעם ערב יום ההולדת של הרבי מלובביץ', הנשיא, המלך המשיח, ומאמר מפורסם מאוד של הרבי נקרא אננס מלכה, בוחר במלך. הרבי מסביר שם שעיקר עניין הבחירה במלך הוא היכולת להחליט שגם ההנאה שלי בעניינים רוחניים בטלה למול רצוני לבחור במלך. הבחירה במלך היא לפעמים כרוכה בוויתור, ולמעשה תמיד דורשת ביטול עד כדי עיון, ועל זה ננסה לדבר היום קצת, כדי להבין איך ספירת העומר תורמת לעניין. אז כידוע ספירת העומר מורכבת מהתקללות של 7 מידות, 7 המידות התחתונות, שהן רגשות ומעשים, חסד, גבורה ותפארת, נצח הוד יסוד, מלכות, כלולים כל אחד מכל 7 האחרים. דהיינו, חסד שבחסד, גבורה שבחסד וכן הלאה, שבוע של חסד, שבוע של גבורה, חסד של גבורה, גבורה של גבורה וכו'. וככה, בתור התחלה קדמתית, נבין רגע שנייה איפה אנחנו נמצאים מבחינת המהלך ומעגל השנה הרוחני והמעשי של היהודי. אז פסח הוא בעצם ראש השנה לחודשים, תשרי היה ראש השנה לשנים. אפשר לומר שבמידה מסוימת העבודה התחילה דווקא בסוכות, כן? כידוע בזוהר, סוכות הוא שלב הזריעה, העיבור,
ופסח הוא שלב הלידה, 7 חודשים, שזו התקופה המועטת ביותר שנדרשת להוליד ילד. כידוע, יש סברה שהאבות ידברו 7 חודשים. גם משה, אם אני טועה, היה עם אותו עניין דומה, הוא צפן אחרי חודש או יותר, אבל אם אני טועה, הוא נולד לפני הזמן, בחודש השביעי גם. בכל מקרה, עניין 7 החודשים, הוא העיבור, התעברנו, הייתה פקידה בשביל נצרת, ואחרי 7 חודשים בפסח נוצרת המידה שהיא לידתו של העם וגאולתו. אבל מה זה אומר לגבי היהודי? מה היהודי חווה באותו רגע? אז מה שהיהודי אמור לחוות הוא כדלקמן. למעשה, היהודי מתחיל את חייו הרוחניים בגלות, בחוסר ידיעה מהי המציאות האמיתית שכוללת בורא. שמעתי סברה מחבר טוב שאומר שאין יהודי שנולד בלי שהוא מכיר שיש בורא לעולם, זה רק משתכח ממנו. סוגיה מעניינת, בוודאי שהנפש האלוקית מודעת לכך תמיד, אבל אנחנו כרגע מטפלים בענייני יותר ארציים בגוף, ולדעת להגיד שאותו גוף חומרי מודע לקרונו, גם אותו חבר מסכים איתי שבאיזשהו שלב יכול להימצא מצב שזה נעלם מעיניו. במילים אחרות, אדם מגיע למצב, וזה גם יכול להיות לאדם מאמין, לא עלינו, של כפירה. כפירה איננה חייבת להיות דבר שהוא נעשה באיזושהי התרסה, אלא פשוט חוסר ידיעה שקיים בורא לעולם. יש לי נטייה לקבל את דעתו של החבר, כי יש בתוך יהודי עניין עצמותי של אמונה, ושל מסירות נפש שתכף נדבר על מישהו, איננו מוכן לוותר על יהדותו, גם אם הוא רחוק מאוד מכל מיני עניינים של דת או אמונה, ולכן כנראה הוא כן מכיר תמיד באיזשהו רובד מסוים מאוד עצמותי, עצמי, את קרונו, אבל בדרך של נגלה, יהודי עלול להגיע למצב, וגם יהודי מאמין לפעמים מגיע למצב שהוא איננו מאמין, איננו מצליח לחוש או לזהות בורא בעולם. ואפילו אברהם אבינו היה צריך להגיע לגיל 3 כדי לגלות את קונו. המדרש מספר איך אברהם כלוא במערה, כיוון שנמרוד, הסתגמנים שלו, מספרים לו שאותו אברהם עומד לקחת את כל הכוכבים, הם רואים שהוא שולט בכל העולם. זה נמרוד מזהה אותו כאותו אויב, מאיים, ורוצה להשמיד אותו, אביו, עולה אותו במערה, רק להגן עליו. עד גיל 3, ואברהם, כשהוא יוצא מהמערה בפעם הראשונה, פתאום רואה ירח. משהו שלא ידע שיש. אני חושב שזה שהוא הגן עליו במערה, היו כל מיני ניסים שם, והרבנים מוצאים דבש וכיוצא באלה. אז הוא מודה לירח, ואז פתאום זורחת השמש, ואז הוא אומר, רגע, השמש זורחת יותר חזקה, אז מה העיזו שתזכור להודות לה, ועד שהשמש שוקעת, ואז הוא אומר, רגע, שני אלה יש להם מפעיל, ככה לאט לאט הוא מזהה שיש בורא לעולם, כתוב שהבורא הציץ עליו, לא נקודה שמעניינת אותנו. אייל קאופמן, שהוא משפיע חשוב ומשמעותי בחב"ד, סיפר לי פעם סיפור יפה. כתוב על האדם שאין נחמה לאדם, אין נחמה לאדם. והאדם לא ינוחם לאמן, כי מגיע שלב אצל אדם, בין אם הוא אדם מאמין שאיבד רגע את אמונתו, בין אם זה אדם שמעולם לא חשב על אמונה, שהוא נקלע למציאות שאיננה מותירה לו תקווה. דדלוק, אין מוצא, שמיים נופלים עליו, אדם קרוב חס ושלום, בדרך כלל זה קורה, אומר לי אייל, במין טרגדיה כזאת חס ושלום, קושי, ותמיד, כשאדם חוזר בתשובה,
זה מגיע כאן, כיפה, פתאום אחת הדוחות שלו ראתה אותו גם שנים, אוי אוי אוי, מה קרה, מה... והוא נבוך, כי היא צודקת. באמת קרה מה שנגרם לתשובה. אמ, וזה נובע מכך שהיכולת לגלות את הבורא היא איננה בדרך של שכל. שכל איננו הצליח לתפוס או לגלות אותו, זה נראה אפילו מוגעת לשכל, בצורה כזו או אחרת. ברוסיה, אמר לי, קוראים לדת אופיום להמונים. מה כי הרוסים, כי ידוע עמם חזק, קשוח, אבל מי שקשה לו, אז הוא הולך לדעת, אז זה מין סוג של, לא, הוא מסכן, יש לזה חבר דמיוני, איך היחידה שלי מתמודדת, אני מתמודדת בבעיה, אתה מסכן. אז אותו חוזר בתשובה, הוא מסכן כזה שהייתה לו איזה טרגדיה, הוא לא יכול להתמודד, הוא נבוך, כי זה באמת נכון, למה זה נכון? זה נכון, כי ההתגלות הראשונה של הקדוש ברוך הוא לאדם, מגיעה דווקא תוך חשיכה, צריכה להיות איזשהו סוג של הכשפה עצמית, וביטול כל הרצונות והמאוויים והשכלים, כדי לנסות רגע להבין, רגע, מה זה פה? מה קורה פה? וההתבוננות הזאת, למי שעושה אותה בצורה אמיתית, בוודאי מבהירה שיש כאן משהו אחר. יש כאלה שקוראים לזה קרמה, שדה תרבות. יש כאלה שקוראים לזה כל מיני שמות. בוודאי שמתגלה העניין הרוחני, גם התבוננות פנימית מגלה את האדם מבין שהוא יצור רוחני מעבר לכך שהוא יצור גשמי. ו... והחיפוש הזה אמור להוליד את ההבנה שיש בורא. החיפוש הזה, המקרה הזה שקורה, זה בעצם מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם, אפילו שזה נראה באותו רגע, דבר שהוא קשה והרסני. חס ושלום. בסך הכל מעורר, אין לי טענה, מה שלא מפורסם של שולירה. כן, מה הכאב, אשר בלב, משהו כזה, כאילו, הוא בא לעורר את האדם. וכמובן שעדיף שבן אדם יתעורר מדרכים אחרות, אבל לפעמים אין ברירה, כמו סוג של מכה שילד מקבל מאבא כשהוא רוצה לרוץ לכביש. אז זה לפעמים, דווקא, אנחנו תכף נדבר על זה, גבורה היא דווקא חלק של חסד, כמו שאנחנו תכף נראה, בהמשך מאוד מעט. אז זה שלב ראשון, השלב הראשון הוא תמיד מתחיל בגלות. כל גאולה מתחילה בגלות, כי צריכה להיות צמיחה של אור מקדוש. והגלות הראשונה הכי בסיסית היא הגלות של כפירה. הבעיה שיהודי מגלה שיש בורא לעולם, אז הוא מתחיל לנסות להבין מה הוא אמור לעשות במציאות החדשה של זה. במציאות הזו מתחיל שלב של התעמתות, שלב שבין גלות לגלות, הוא שלב גילוי האמת, שהוא שלב מענג, כי כמו שאמרנו, האמת היא פנימית העונים, אין דבר יותר מענג מאמת, זו גם הסיבה שאנחנו נמצאים במלך, אומר רבי במאמר שלו לקראת יום הולדתו של חג מחר, יום שישי הכוונה, עוד מחר בערב, והאמת הזו, כשאדם מתחיל לקיים מצוות ולהיות בהודיה לשם, פתאום מגלה שהמצוות, למרות שהיה נראה לו שהדברים השכליים הם אלה שיצליחו, הוא מגלה שדווקא הדברים המצוותיים, הרוחניים, שלכאורה נראים הפוכים, השכל טובים, דיברנו על זה בפרשות וגם בסדנה, קצת יותר באריכות, אני יכול לתת לכם דוגמה מעצמי. חזרתי בתשובה בפעם הראשונה, היה לי איזשהו משבר כלכלי, וחבר טוב אמר לי שהדרך לצאת ממשברים כלכליים, אמר לו הרב שלו, זה לקרוא פרק בתהילים, הייתי רחוק מהעניין, אבל הייתי גם אבוד מבחינת פתרונות, אז הייתי קורא את הפרק הזה, פרק ט"ו, מזמור ט"ו בתהילים, סגולה לפרנסה, כל יום קורא אותו. ההודיה הזו יצרה אצלי משהו בלב, יצרה אצלי איזושהי הבנה שהייתי חייב לשנות את ההתנהגות שלי,
כבר שם השאיר לפנים, עניין תום הלב שלקיתי בו שם. ו... והשינוי הזה גרם לי לפעולות שהביאו אותי לפתרון של בעיות כלכליות, גשמיות, על ידי כלים רוחניים שלכאורה הפתרון היה צריך להיות בכלל אחר, אבל מאוד ענייני, אבל אי אפשר היה לגשת לשום דבר בלי שהרוחניות האמיתית תפעל. כן, אז אתן לנו גם דוגמאות, זה קרה לי אין ספור פעמים ברוך השם, זה קורה לכל אדם שמתחיל לקיים מצוות מתוך אמונה, מתוך חיפוש של הבורא, הבורא מתגלה למה? כי הוא כוח אמיתי בעולם. ברגע שאנחנו אמיתי, הגם שהוא איננו נראה, הוא מתגלה. דוגמה לכם, חברי דורון ליבן סיפר לי שלעניין ה-AI יש איזה משהו מאוד מיוחד ב-AI. מה מיוחד ב-AI? למה הוא מאמת את קיומו של הבורא? הוא מאמת את קיומו של הבורא מכיוון שכאשר ה-AI מחפשת תבניתיות של התנהגות, היא מוצאת אותה במקומות שאינם הגיוניים. למשל, נשים שרוצות להיות פריוניות יותר צריכות לקבל תוספי מזון כאלה ואחרים, אני חושב שהפריון שלהם יגדל. את התוספים האלה צריך לקחת בזמנים מסוימים, ויש זמנים יותר מתאימים וזמנים פחות מתאימים, אבל אין לדעת מה הם. ה-AI מקבל כמות גדולה של נתונים מהמדענים שנחקרו, אנשים שהשתתפו בניסוי, נגיד 300-400 אלף, ה-AI עובד על גדלים גדולים. והוא מזין את כל הדבר הזה, ואז הוא מגלה שאם האישה אוכלת את התוסף בשעה 2:30, וביום ככה וככה, כשהשמש היא ככה, זה מביא אותה לפריון יותר גבוה. למה? אין הסבר. אבל גילו שיש תבניתיות. זאת אומרת שיש כוחות במציאות שאינם נראים לנו, שפועלים על המציאות. ובוודאי שאם יש כוחות שה-AI יכול לגלות, יש כוחות שהבורא עצמו זיהה אותם. אגב, הם גם די פשוטים לבורא. עיקרם הם אהבה, שמחה, וצריך גם להסביר למה זה קשור בגאולה. אדם שמח ואוהב, בן אדם גאול, זה גם תוצאה של כך וגם סיבה של כך. גם בגלל שהוא שמח ואוהב הוא נגאל, וגם הגאולה מביאה לכך שהוא יהיה שמח ואוהב. וגם אחרי סביבו, למה שמחה קשורה בבריאות? כן. טוב, אלה דברים פשוטים למי שטיפה מתבונן. אז השלב הראשון, והוא מקביל גם לעבודת התפילה, אנחנו יודעים שבתפילה אנחנו מתחילים בפסוקי דזמרה. בפסוקי דזמרה יש את עניין ההודיה לשם. וההודיה בפסוקי דזמרה היא מייצרת את ההתעמתות, את אותו רגע שבו האדם מבין שיש באמת בורא לעולם, וזה התעמת אצלו, ההבנה שיש בו על ידי התבוננות, התעמתה על ידי מעשים, ומעשים גרמו לכך שתהיה גאולה, והשם קיים. באותו רגע שזה קורה, תחילה גלות חדשה. למה? כי באותו רגע האדם מבין שמכיוון שזה הבורא, והוא אכן קיים, הוא מסכים לקיים את המצוות, למרות שהיצר הרע שלו אומר לעשות דברים שהם לא נכונים, הוא רוצה לעשות דברים רק אני יכול, כי הוא מאמין שזה לטובתו. היצר הרע, ואהבת את אנשים, ככה דיברתי בפרק השני של הסדנה, בכל לבביך, יצר טוב ויצר הרע. אז מה קורה שם? הוא בעצם אומר לעצמו, רגע, אז אני מוכן שלא להיות אפילו אם יש בורא, כי הבורא הוא כל יכול, ואין מלבדו. זה אומר שלי אין שום קיום אם זהו אני הוא. כמו שכתוב בזוהר, אין אני והוא, דרים במקום אחד. כאשר יש לאדם גאווה או תחושה של ישות, הוא לא מצליח לזהות את הבורא, הוא צריך לקטנות. הוא צריך להתבטא, להתבטלות הזו, הוא מבין שיש פה עוד משהו, הוא מוכן להתבטא לדבר הזה. הוא בעצם מבין שהוא, זה משהו הרבה יותר מורכב ממשהו עכשיו. שיש לו איזשהו קשר עם הבורא שהוא מוכן איתו, ולא רק שהוא מוכן איתו, שהבורא קיים, אז הוא אינו קיים. מה זה הביטול הזה? זה עניין מסירות הנפש. אדם אומר, טוב, אם זהו אני, אז אין אותי. רק שהוא יהיה, כי ברור לי שהוא הבורא והוא האמת, ואני שקר. אם זה קצת קשה לומר את זה, אבל זו האמת.
איך אנחנו רואים את זה לידי ביטוי? באופן טבעי, אצל כל יהודים, כמו שאמרנו קודם, כאשר באינקוויזיציה, יהודים נגזר עליהם, שאו שיבצעו או שישרפו, יהודים אמרו, אם אני לא יהודי, אני לא רוצה לחיות. בוודאי שהיה להם שם כבר את השלב האמוני שהתעמת אצלם, שיש בורא לעולם, זה אמרנו שיש לנו גלות, אמונה וגאולה. האמונה היא הדרך שבה פועלים תחת האמונה שאמת מוסרית אמת. ההתעמתות הזו בסוף מביאה את הגאולה של ההתעמתות של הנקודה. אז כמו שהתעמת לאדם שהשם הוא השם על ידי פעולת המצוות, להודיה, לשון יהודים, פסקו וזמרה, כך בקריאת שמע, מסירות הנפש, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, אין עוד מלבדו, הוא המלך, קיבלתי על עצמי מלכות שמיים, ומסירות נפש עד כדי כך שאם זהו אני הוא, אשרף, אבל אינני מוכן שלא להיות יהודי כי אחרת אני קיום, מתחילה פעולה של התעמתות, תהליך אמוני, לקראת גאולה חדשה, כי הגלות הזו עכשיו, שהוא לא ידע שאין עוד מלבדו ושהוא אינו קיים, פתאום מתחיל לקבל צורה על ידי פעולות של מסירות נפש. שני דברים נגיד לעניין מסירות הנפש. דבר ראשון, הרבי אומר היום, הרבי מלובביץ' אומר שהיום, בעיקר מכיוון שאין לנו איומים על חייהם במדינת להניח תפילין. אין כמעט מסירות נפש כביכול בעבודה של האדם. הוא יכול להניח תפילין, להתפלל, אף אחד לא, כמו ברוסיה, למשל שהיו שולחים אותם למחנות, מוצאים להורג אנשים שניסו להפיץ תורה, ובכל מיני מקומות אחרים בעולם, בתקופות שונות ומשונים, כמו שאנחנו יודעים. אומר הרבי מלובביץ' שהיום עיקר מסירות הנפש היא להעיז למול המלעיגים. היה עז כנמר, היו אחרות לעשות את הדברים מתוך ידיעה שזו האמת, בלי להתרשם מכל מיני אנשים שלועגים לך, ידעה אחרת, נהג אחרת, תודה אחרת, אפילו לכאורה מבחינתם מדמיין אחרת. רוצים להמתיק, שפשוט עברים אליה, כי עוד לא זכו בכלל להתעורר, בגאולה הראשונה שלנו, בתוך הגלות הראשונה. עכשיו, בדבר השני, מה בעצם הגלות והגאולה? אז בעצם הגלות היא חוסר ההבנה שיש עוד מלבדי. כי חשבתי שרק אני פה, ואז אמרתי שיש בורא, ועכשיו אם יש בורא, אז מה אני, אז אני מוכן להיות, אז מה כן יהיה? אנחנו יודעים שבעצם יש שתי נפשות, ספר התניא מסביר זאת, רוחה, שיש שתי נפשות, יש נפש אלוקית ונפש בהמית, והנפש הבהמית היא זו שמוכרת לנו, כי אנחנו מכירים את עצמנו רק, פתאום מגלה שיש גם נפש אלוקית בעולם. נפש, כשכתוב עליה מתנה שהיא אלוקית בזמן, שמסירות הנפש מאפשרת פתאום להנפש. זה כמו שהיה טוב פעם, כשאתה אומר לבן אדם, אני רוצה להגיד לך, אני לא מוכן לשמוע, בוא תספר לו, אולי אני משהו ש... אבל אם אומרים לבן אדם, אני רוצה לומר לך, איפה אתה? אין מישהו שיסכים לשמוע, הוא יודע איפה, אבל כשמסבירים לו, שהתורה מלמדת אותה, בגמרא, שאדם נמצא היכן שרצונו נמצא, אדם רוצה עכשיו איזשהו שייק, על איזה אי, הוא מדמיין אותו, או הוא רוצה עכשיו שמישהו ישלם לו משהו, איזה חוב שהוא חייב לו. גם במצב של שיחה עם אשתו לפעמים, הוא לא שם. למה? כי באמת יש לאדם חלקים נוספים רוחניים. החלק של הנפש האלוקית באדם, הוא החלק שמתגלה כשאדם מוכן למסור נפש תמורת הקיום של המצוות. ואז, כשדבר כזה קורה, אז פתאום מתגלה שהגוף הזה, בשלב הזה של התודעה, הוא בסך הכל כלי, כמו רכב. והנפש האלוקית עכשיו שולטת. בשונה מקיום מצוות, במקום שכלי של הטבה עם עצמו, שהיא תמיד גם מאוד מסוכנת, כי עולה תמיד להשתנות, עכשיו טוב מזה ועכשיו טוב מזה, כשהנפש האלוקית נכנסת לתמונה, והנפש הבאמת משחררת לה את השליטה, אז הגוף שנשלט על ידי הנפש הבאמת נשלט כרגע באמצעות הנפש הבאמת הכנועה, לנפש האלוקית על ידי הנפש האלוקית בעצם, על ידי השם בעצם. זה עניין מרכזי. שני השלבים הראשונים האלה, כמו שאמרנו בפרק הקודם, בסדנה בקריאת שמע ואהבת את השם כתוב בכל מקום. שני החלקים האלה הם בעצם החלקים שגם אברהם קרא לשכם. וזה גם השלב של הפסח. יש מי שאומר שבסוכות אנחנו מתחילים את העבודה כי הם בעצם האבות. הם קשורים בסוכות, כמו שאנחנו יודעים שיעקב מגיע לסוכות לפני שהוא נכנס לארץ ישראל, ושם לכאורה מתחילה העבודה. זה שלב ראשון שאתה מגיע
עוד מעט נבין מה זו הגאולה של השלב הזה. כי אדם עדיין חושב שהוא נפש אלוקית. אז השלב הראשון של פסוקי דזמרה, עד לשלב של מסירות נפש זה אהבה. אבל אז מתחילה הנפש האלוקית לצאת החוצה. עכשיו הנפש האלוקית רוצה להתלבש מהנפש הבהמית. הנפש הבהמית אצל האבות הייתה, איך אמר לי חבר היום, פה, בפסח מתרחשת התערבות הנעלמה. וכמו שכתוב במתן תורה שמתחילה בפסח, מתבטלת הגזרה. איזה גזרה? אומר במדרש, שרומא לא תרד לסוריה, סוריה לא תלך לרומא, עליונים ותחתונים לא נפגשים. הגזרה הזו מבטלת, ומפסח, למעשה ממתן תורה, אבל היא מתחילה בפסח בדקות, כבר יכולה להיות תחושה של נפש אלוקית ששולטת בנפש בהמית ומתוודעת לעצמה. יש היכרות עם הנפש האלוקית ואיזו ששולטת בגוף, יש לה מסוגלות כזו, זה דורש את מסירות הנפש, ולכן גם במצרים הם היו צריכים לפעול במסירות נפש, כמו שאמרנו, עם הכנסת עשה 4 ימים קודם, לפני השחיטה של המדין, קשירתו, בהצהרה לכולי עלמא, על כך שהולכים לשתות את האליל של המצרים, כמו גם ברית מילה שגם היא סוג של מסירות נפש. מסירות הנפש הזו גילתה את הכוח של הקדוש ברוך הוא שהוא לאין ארוך, זה בעצם תרבות הגאלה, כי המסירות הנפש הזאת כלום משום דבר לעומת העובדה שהתגלה באותו רגע הכוח של הנפש שלנו. אז הנה התחלנו את פסח, יציאה של מסירות נפש שמאפשרת, בשונה ממה שהיה עם אברהם, שמרכבה לשכינה, אבל מרכבה עם נפש בהמית מושבתת, למרכבה עם נפש בהמית שמתוודעת לנפש האלוקית שלה, ויכולה ללמוד ממנה את תיקון המידות, שכן שתיהן בנויות מ10 ספירות, שתיהן רוחניות. כרגע נדבר על השבע התחתונות, על המוחין, אז נשים אותם בצד, נדבר עליהם בהמשך בעזרת השם. ועכשיו השבע האלה, אפשר לעבוד איתם עכשיו. לא רק שאפשר, חייבים לעבוד איתם, כדי שנוכל להגיע לגאולה. החלק הסופי של השלב הזה, מתוך האמונה של בירור אמת, מה הפעם האמת המתבררת? שאין עוד מלבדו. הנפש האלוקית מתוודעת, שהנפש הבאמת מספרת לה, הנה בואי תראי. ועכשיו מתחיל הכל, וזה מה שאנחנו נעשה בלילה הראשון שהכי ליל הסדר. ועל זה בת העבודה שלנו בשיעור של היום. אז מהי בעצם העבודה של תיכון העבודה? אז מתקנים שולחן, פשוט שיש פה איזה משהו בתור. כדי להבין את זה, דבר ראשון בואו נבין מהן המידות של הנפש האלוקית המתוקנות. איך נראות, ניקח רגע כדוגמה, הרב מביא את זה במספר מאמרים, בתש"ח, עוד כמה מאמרים שקשורים בספירת העומר, אפשר לראות את זה וגם לדבר על זה בשבועות, ויש עוד כמה מקומות שאפשר למצוא את הדברים הללו, הם די גלויים, אבל אנחנו נעשה טיפה להתעמק עליהם. אמרנו שיש לנו 7 מידות, נתחיל מהשבוע הראשון רק כדי להסביר איך זה נראה בנפש שלו, כי אחר כך נסביר מה התיקון שהנפש הבהמית אמורה לעשות אותו שבוע, נלביש כל מידה אחת על השנייה, משם כבר נבין את זה, איך אמורים לעשות את התיקונים האחרים של כל הספירה, ולאחר מכן נסכם ונסביר גם, מתוך טעימה לסדנה, חלק כללי של הסדנה שאותו אחרי פסח, בעזרת השם, אם חס ושלום המשיח לא יגיע עד אז, הוא יעשה את זה בעצמו, את הדרך שהדבר הזה, איך נראית הגאולה השלמה, כביכול גם היא, יש לה איזשהו עוד פעם, שזה החלק החמישי של הסדנה, עוד רחוק מאיתנו, אבל בגדול, עיקר הגאולה זה מתן תורה, איך ספירת העומר מביאה אותנו, מה היא אמורה לעשות, נקודה חמישית ונעשה אותה בהמשך, בואו נבין אז איך נראה התיקון, 7 מידות של השבוע הראשון, ספירת החסד היא מזבח. אז בבקשה, יש לנו את מידת החסד. מידת החסד, מידה כמו שאמרנו, מ10 ספירות, כן? שזה חוכמה דחסד, בינה דחסד, דעת דחסד, שעליהם לא נדבר היום, ו7 המידות התחתונות, שזה חסד דחסד, גבורה דחסד, תפארת דחסד, הוד דחסד, נצח דחסד, יסוד דנחס ומלכות דחסד, כל אחת מהן דורשת תיקון. אז חסד כן, זה פשטות, אהבה. חסד ואהבה קשורים אחד בשני, חוכמה ואהבה קשורים אחד בשני. חסד זה מגיע מהצד הימני, וכי לא קשור בחוכמה, למרות שאנחנו כרגע עוסקים רק ברגשות.
והתפשטות, נתינה. מה זה חסד של חסד? חסד דחסד, הנפש האלוקית. החסד הוא האהבה לבורא. החסד לחסד הוא האהבה למי שאוהב את הבורא. אנשים שאוהבים את הבורא, מעשים שמקרבים אהבה לבורא, להתקרב אליהם, לחבק אותם, להאדיר אותם, זה חסד שבחסד, זה של הנפש האלוקית. מהי גבורה דבחסד? גבורה דחסד היא התרחקות מהמלעיזים ומהמפריעים לעבודת השם. אם יש אדם שמפריע לעבודת השם, אז הגבורה, שהיא צמצום, היא הגבולות, שהיא גבורה דחסד, היא הרחקה מאלה שמפריעים לעבודת השם. תפארת, שימו לב את כל המידות האלה, דיברנו עליהם בסדנה בשיעור אחד, מי שירצה לחזור אליהם, וגם אולי ביקשתם, ננסה לעשות גם איזשהם כמה דקות שמסבירות את המידות כשלעצמן. וכרגע, תפארת, שהיא המיצוע של חסד וגבורה, היא בעצם הפאר, היופי, זה בעצם ההתפארות בקדוש ברוך הוא, בדרך של תפארת וחסד. זאת אומרת, אני מפאר את הדברים שמביאים לעבודת השם, בלי להתייחס לדברים שמפריעים לה. כן? ההגדלה וההדרה של מה שכן משפר את עבודת השם. נצח דה חסד. נצח דה חסד, מידת הניצחון, זה לנצח ולהתגבר על מכשולים. אם יש איזשהו סוג של מכשול שמפריע לעבודת השם, אני מנצח, אני מתגבר עליו, והוד, שמשם הודעה וקבלה, זה התגברות על אותם מכשולים בדרך של קבלתם כדבר שהוא בעצם מצטרף לכוח. זה הוד דה חסד, כן? דבר שהוא לכאורה מפריע לי, כיוון שיש לי רצון להתגבר עליו, שלא בדרך של ניצחון, אני מצרף אותו, מכניס אותו, תוך התמונה. יסוד שבחסד, זה ההשפעה למלכות, זה הדבר שגורם לכך שההחלטות שלי, שהיו קשורות בחסד ובגבורה, בהרחבה של אוהביה, אהבה, ומרחיקי המתנגדים לאהבת הבורא, דרך המעשים, בסופו של דבר הדבר הזה מתנקז למשהו שצריך להשפיע על מעשה, ההחלטה המעשית צריכה גם לצאת לידי פועל, זה יסוד, זה האיבר הגברי, למלכות שהיא בסוף ההוצאה בכל, אבא, אני אוהב אותך, כן? הקול הזה שיצא עכשיו החוצה, הוא מונע מהשפעה של יסוד, שההשפעה של היסוד זה ההפיכה של כל המצבור הרוחני שישבתי עליו, למעשה. והיסוד זה שנתן את זה בחוץ, המלכות עשתה את היסוד, קיבל מנצח דוד את האיזון של איך לעשות את זה ואיך להוציא את זה החוצה, והוא מושפע מתפארת שהיא הייתה האיזון של בין חסד וגבורה, של הרגשות שנוצרו לי, כיצד להגדיר את האהבה. כך זה גם ממשיך בגבורה, לדוגמה, חסד וגבורה, מה זה חסד וגבורה? אז אנחנו אומרים שגבורה זה הצמצום, אנחנו רוצים לצמצם, אז מהו חסד וגבורה? חסד וגבורה זה כשאנחנו בעצם לוקחים את הדבר הזה שעכשיו אנחנו רוצים לחזק את עובדי השם, אז כשאנחנו עושים את זה בצורה שהיא לכאורה, בצורה של חסד, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לייצר את ה... אנחנו רואים שיש מישהו שיודע לשים את זה בתוך מסגרת, ואנחנו מחזקים אותו וכן הלאה. מה זה הוד שבהוד למשל, שזה רק בעומר, הוד שבהוד זה הקבלה המוחלטת של כל המציאות. יש סיפור מפורסם ברשב"י, משמע בר יוחאי, שזה יום הולדתו, יום ההילולה שלו. אז למה אנחנו חוגגים כל כך? אז מובא סיפור מפורסם בגמרא, והוא מתקשר לענייננו, שחכמים ורשב"י בכלל. בשאלה, מה עושים עם שני שותפים לפשע, שאחד מהם הוא גידם והשני הוא עיוור? כן, אז הגידם, הוא איננו יכול ללכת, אבל הוא רואה. העיוור יכול ללכת, אבל הוא לא יכול לראות. אז העיוור מרכיב את הגידם על כתפיו, והם הולכים לגנוב עכשיו פירות מהקרן. תופסים. מגיעים אותם לדין, וכל אחד גם אומר, אני לא יכולתי לעשות את זה בלי החבר שלי, לא שהם כולים בפשע. כך אומר גם החבר השני, חכמים קובעים שבע שנים, רשב"י מזכה אותם. מה שם, במקום שמדובר בעצם במשל על הנשמה ועל הגוף. כשמעלים את האדם לדין, אז הוא אומר, רגע, בלי הגוף לא יכולתי לעשות שום דבר, ונשמה אומרת, מה רוצים ממני? בלי הגוף אינני לא יכולתי לנשור, אותו דבר, ולעדיין לפעול מוטל באדמה.
ורש"י כמובן אומר, כן, הם צודקים. כמובן שחכמים אומרים לו, דנים את הגוף, דנים את הנשמה. לא קשור ליכולתם לעשות דברים אחד בשני. אבל יש לנו עוד עניין קטן בדבר הזה. ידוע שכאשר יום ההילולה של תן חל, אז הלכה כמותו. שמעתי את זה פעם מאחד אז זה גם מובן במקום מסוים, אז ביום ההילולה של תן מסוים הלכה כמותו. זאת אומרת שביום ההילולה של רשב"י הלכה כמותו. אז דהיינו שאי אפשר לשפוט לא את הגוף ולא את הנשמה, כי הם נחשבים כנפרדים. אז זה היום של העובדה שבה מדברים על כל העניינים דווקא על ידי קבלה, על ידי מלחמה, וזה קבלה של קבלה, זאת אומרת, קבלה באופן כללי, וגם ההוד דהוד, זה בעצם לקחת את עניין הקבלה ולהפוך אותו בדרך של קבלה, זה דבר שהוא מתקבל. המשך הספירות בכל יום נראה ככה, מהן ספירותיה של הנפש הבאים? כמובן שהכל הולך כמו שאמרנו לפי הרצון ולפי ההון, בזמן התאווה של הנפש הבאים, תאוות העולם. אז מה זה חסד וחסד מבחינת? נתן חסד וחסד זה כל דבר שמקיים את התאווה, זאת אומרת, אם עכשיו אוהבת שוקולד, אז כל דבר שמביא לשוקולד לעולם, היא אוהבת אותו, אז היא אוהבת מקררים, היא אוהבת חברות כמו עילית. ומה זה גבורה דחסד? גבורה דחסד זה להרחיק את כל המלעיזים, דיאטניות, מחקרים רפואיים, וכן הלאה. העבודה, שלב הספירה, לאור הגילוי שקיבלנו בפסח, היא שמכיוון שהתוודענו לנפש האלוקית, ועכשיו היא בגילוי, והנפש הבאמת ערה לדבר, דבר שזה הגילוי החזק, זה החידוש של פסח, זה הגאולה העצומה, שהנפש הבאמת פתאום יוצאת מהמצרים שלה, היא פתאום מתעוררת, היא מבינה, רגע, אני לא חייבת להיות כלואה בתוך מה שאני, בכלל מתוודעת לעצמי, וליכולת שלי לקבל הוראות, שיעורים, הדרכה מהנפש האלוקית, היא מתחילה לתקן את החסד החסד שלה, במקום לאהוב את מקררים, היא אוהבת את הספרים, ובמקום שהגבורה שלה תהיה לשנוא את הדיאטנים, היא שונאת את מי שמפריע אותו מעבודת השם. האמת שתאווה זה דבר שהוא צריך להיות לשם, וכולי וכולי וכולי. וכך היא עוברת יום יום, היא תקנת את כל השלמים, אחרי זה את הגבורה, את התפארת, את הנצח, את ההוד, את היסוד ואת המלכות. ומכיוון שהדבר קורה בדרך של תהליכיות, כמו שאמרנו, שיש תהליך בהם גאולה, שזה הסוף לגלות, שזה ההתחלה. זאת אומרת, בעצם התחלנו באיזשהו מקום שהתגלה לנו משהו, רק ההתגלות קרתה, עכשיו אנחנו רוצים להעמיד את זה על ידי אמונה. השלב הזה, שבו אנחנו נמצאים בפסח, זה השלב של ההתוודעות לנפש שלנו. ולמה זה דבר כל כך טוב? הסביר האדמו"ר הזקן, פרשת תזריע מצורע, שאנחנו נמצאים עכשיו ביניהם, שלמעשה כתוב בפרשת תזריע, שכאשר אישה מזריעה קודם, נולד זכר. כוונה, כאשר אישה מגיעה לספוקה ראשונה, בתשמיש, אז יצא זכר. וניסו להסביר את זה כל מיני פילוסופים. האדמו"ר הזה כן מסביר את זה, שמכיוון שהאישה, כדי להתחבר עם הגבר, הגבר הוא חסד והאישה היא גבורה. כבר דיברנו על כך שיש לנו קצת מאוד נשי, חוכמה, וגם חסד, וגם נצח בעניינים גבריים, גבורה, כמו גם בינה, והוד, נשיים יותר. הגבר הוא חסד והאישה היא גבורה. אבל כדי שהם יתחברו, הגבר צריך לתת גבורה דחסד, צריך לעשות איזשהו צמצום בעצמו. והאישה צריכה לעשות חסד בגבורה, צריכה להרחיב את עצמה, למרות שהיא יותר נוהגת לצמצום, ולכן הם צריכים להתחבר בנקודה הזו, שהוא נותן משהו ממנו לגבורה לחסד, והיא נותן משהו ממנו, שזה חסד לגבורה, שם יש חיבור. לכן כשהאישה מזריעה קודם, מה יוצא? זה חסד, שזה עניין גברי, ולכן נולד זכר. והנמשל. יש שתי דרכים של עבודת השם, אחת, התערותא דלעילא, משהו שמגיע מלמעלה. זה הזכר משפיע. כשהוא משפיע ראשון, יוצאת נקבה, האמונה, העבודה, ההשפעה, היא יחסית חלשה. כי נקבה נחשב דבר שהוא פחות חזק ומשמעותי במציאות. בלי שום קשר של אנשים דברים, לא בקטע של רעיון. נקבי הוא דבר שהוא נחשב כדבר שהוא חלש, יש לו גבריות ועוצמתיות הגט, כידוע. נשים שנותנות את העניין של החסד בזיווג, מוציאות גבר. אז כשהתערות היא למטה קודם, כשהעבודה מתחילה מהאדם, כשהוא מתעורר בתפילה, בעבודה, במצוות,
אז מה שנולד, זה נולדת התערות הדלילה שנולדת כתוצאה מהעלאת המן, מים נוקביים, עולה למעלה, כמו שאישה במשגל, היא מכינה את עצמה לגדר, אז המשגל הוא אחר, כך גם כשברוחניות, כאשר היהודי עובד בקונו ומחפש את העבודה באמת, ועושה אותה, אז ההתעוררות מלמעלה היא התעוררות אחרת, עוצמתית יותר. וזה כאן העניין של ספירת אור. בתחילה היא התעוררות הדלילה, כי היהודי בכלל יותר משמעות של תארי תורה. הקדוש ברוך הוא מוציא אותה מהמצרים, מיידע אותה שיש בכלל נפש אלוקית, שהיא שולטת ויכולה לתת לה לשלוט. ולא רק שהיא יכולה לתת לשלוט, וזה החידוש הגדול, על פני 49 ימים, שם 49 שנים קדושה כנגד 49 שנים תרומה שלי ממצרים, תיקון של 7 כפול 7 הזה, מוביל בסוף לכך שהנפש הבנוית מקבלת צורה עצמית של נפש אלוקית, תקנה את עצמה, ואז בום, גאולה. ומתרחש עוד יידוי, מתגלה, וזה מתן תורה, שבעצם הגוף הזה, הוא, הקדוש ברוך הוא, בצורתו כשהוא מדובר. מה הכוונה? כל אחד פה זה אלוקות בעצמו, אלא הוא חלק אלוקה, גם הגוף, וזה החידוש הגדול ששומעות. ולשם הוביל העבודה של הספר. כאשר אדם הוא מצליח להגיע למצב שהנפש הבאמת מקבלת את הצורה המתוקנת שלה, בעצם מתגלה מה זה בצלמנו כדמותנו. מתגלה שהקדוש ברוך הוא יוצר מציאות כזו, שאחד, כל המציאות החומרית זה יוקיע ממנו. אם תגיד שיש משהו אחר ממנו, אז מה זה? כמובן שזו כפירה. ושתיים, היהודי שדרך הנפש האלוקית, שבזכות התורה, שדיברנו שמהתחלת כל העניין, כל העניין של ההתגלות זה על ידי תורה, ההתבוננות על ידי תורה, כן? לפני התפילה לומדים חסידות, כדי שזה יתחיל את כל התהליך הזה. התורה, אם היא מגלה לאדם, נפש האלוקית, שהיא מגלה לאדם שמה? את הדרך שבה הצורה המתוקנת של הגוף שלו מתקיימת, ואז מתגלה מה? איך בעצם הוא חלק מהאינסוף, הוא חלק מעצמות הקדוש ברוך הוא, ומה מיוחד עכשיו? שהוא מקבל תורה, למה הוא עוד עכשיו סופרים לך מתחילתה, התחלנו בתורה וסיימנו בתורה? ואת זה אנחנו נגלה בהסלמה בחלק הרביעי, שכן אותנו לקראת שבועות, סוף ספירת תורה, לאן אנחנו מכוונים, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להגיע למצב, הזאת תהיה הגאולה, הנה עכשיו יש לנו גאולה הראשונה שהיא בעצם הייתה גלות של חוסר מודעות של הגוף לעצמו, שהוא חלק מהאלוקות. הדרך להבין את זה, לקרוא את זה בצורה נכונה, היא לזהות את החלק שלי, בעצם אני מי, זה כבר הבנתי, וגם הנפש האלוקית שלי, רק הגיע כאן כדי להזכיר לי, וזה עניין הזיכרון, וזה עניין התפילין, וזה עניין שש זכירות, שאחת מהן זה יציאת מצרים, להזכיר לי בעצם מה, אני עשוי מתור, כתוב בזוהר, שהחומר של התור הוא יותר גבוה מהחומר הרוחני. למה? כי היש הוא דבר שרק הקדוש ברוך הוא בעצמו מייצר יש. לכן אנחנו, החומר, כשהוא מתוקן, הוא גם מודע לכך, ולא רק שהוא מודע לכך, הוא יכול לפעול בעולם כמו שהבורא רוצה ומתכוון, כדי לעשות מה? הגאולה האחרונה, שהיא דירה בתחתונים. אז השלב הרביעי הזה, אנחנו יותר בפעם הבאה, תסביר איך הספירה מביאה אותנו בעצם לגילוי. הגילוי הזה הוא עדיין לא גאולה, כי אנחנו בעצם היינו בגלות, ואז נתוודענו שיש גם חומר, שעכשיו החומר הזה הוא גם קדוש, לא שהוא קדוש יותר קדוש מהנפש האלוקית שבתוכנו. ואז שם, זה כבר עניין של שבועות, יש עבודה שבסופה מתעמתת עוד אמת, והיא ביטול במציאות. ביטול במציאות לא רק שלי, אלא ביטול במציאות של כל המציאות. שני שלבים, הם הולכים כנגד ארבעת הספירות של עשייה, שזה היה החלק הראשון שהתחלנו איתו, לאחר מכן, אנחנו עולים מלמטה למעלה, כן? אז יש לנו אחרי מעל העשייה, יש לנו את עולם היצירה, מעליו יש את עולם הבריאה, ומעליו יש את עולם האצילות. ההגעה לאצילות היא שהיא וחייבים אחד, זאת אומרת, אנחנו רוצים לשאוף להגיע למצב שכמו שקרה במתן תורה, פרחה נשמתן לנו, כי בעצם הייתה התקללות. התברר בעצם שאני, זה לא כמו שאמרנו גם בסוף הסדנה הקודמת, זה לא,
נפש אלוקית, אני זה עצמות, ומה העצמות אמור לעשות עם זה? זה הגילוי שהתחיל את השלב האחרון, שזו הגאולה המוחלטת, עצמות אמור להיות הוא, וזה הכי פשוט וכאן להיות, הוא יודע מה צריך לעשות, בכל רגע נתון, כי זה הוא כבר, הוא רק צריך להיות מתוקן, וכל השלבים האלה הם מחויבים, וזה הרבי אומר שלעתיד לבוא, כנגד הרמב"ם, כמו הרמב"ן, שלעתיד לבוא מצוות מתקיימות, למה? כי כל פעם מחדש, כל יום מחדש, צריך להתחיל במהלך הזה שעכשיו דיברנו עליו מחדש, עד לגאולה השלמה שנתחיל עליה יותר בפעם הבאה, נאמר רק עוד דבר אחד. בדרך כלל העבודה הזו, אולי מתחילה כמו שאמרנו, בסדר של השתלשלות מלמטה למעלה. גלות מוחלטת, הכרה בבורא, נסות במצוות, גילוי הבורא, התנסות במסירות נפש, אין עוד מלבדו, גילוי הנפש האלוקית, התנסות בתיקון המידות, כי המחשבה דיבור במסית כבר קודם, על ידי כך שלמטה עבדנו עליהם, בעולם של מצוות מעשיות, במסירות נפש מחשבה דיבור במסית ברמה הכי גבוהה, תיקון המידות בספירת העומר, עד להגעה לשלב היותר עליון, שזה גילוי הגוף כיש אמיתי, שהוא אינו כדבר בפני עצמו, אלא כחלק מהתקיימות מוחלטת, עד כדי כך שזה מתאחד ומתאחד, זה ואהבת לרעך כמוך, זה מגיע גם זה בעזרת השם, ועד לביטול המציאות כולה, ועדיין קיומה, זה תחילת המתים בסופו של דבר. אז כל המסלול הזה, הוא על דרך כלל עובד מלמטה למטה, אבל בחב"ד היה אדמו"ר, ברש"ב, אביו של הרבי אריאצה, האדמו"ר הקודם, חמו של הרבי מלובביץ', שאמר לכתחילה הריבר, אנחנו מתחילים מלמעלה. מה הכוונה אנחנו מתחילים מלמעלה? הרבי, מלך המשיח התגלה, הוא מעיד על עצמו שהוא המלך המשיח, הוא מעיד על עצמו שהוא האחרון. השלב האחרון הוא לגלות שבעצם הכל במציאות אותו. אין עוד מלבדו, אין רע יורד מהשמיים. ברגע שהגוף הזה יתנהג בצורה האלוקית שהוא יכול ואמור להתנהג, ההתמשכות שלנו במציאות היא כזו שכל מגע שלנו במציאות היא רק מתארת אותה ומגלה את הערתה, שכל הקליפות והקשיים והחוויות השליליות כביכול, הם בסך הכל נראות מבחוץ, אבל בפנים יש פרי מתוק אמיתי, שקל לגלות אותו על ידי גוף שהוא מתוקן. הרב, ברגע שהוא הופיע וגילה את עצמו, אימת את העניין הזה. ולכן אנחנו כבר נמצאים למעשה כבר בשלב האחרון, בשלב הגאולה. אלא מה? שמכיוון שזה נעשה בדרך של התעוררות מלמעלה, מוחלטת, זאת אומרת, הגיע המשיח, והוא כבר גילה את עצמו, עכשיו אנחנו חייבים להסתכלים בדרך המתוארת כדי שזה יתאים לזה. יש הרבה יותר קל להגיע למציאות שהכל בעולם הזה הוא טוב, כשכבר יודעים שהמלך המשיח כאן, וגילה את כל מה שעכשיו דיברנו עליו, והרבה יותר מזה. אז תישארו מחוברים, כי יש עוד הרבה על מה לדבר, ושיהיה מזל טוב לרבי, מלך המשיח, שעוד יום לפני הולדת, ושיהיה לנו פסח כשר ושמח, ושנזכה לעשות את הספירה ולהסתכל כל יום. מי שרוצה ללמוד בכל ספירה מה לעשות בה, יש את הרב, יש כמה רבנים של חב"ד שנותנים 20 הקלטות ביוטיוב, שהרצות את זה, שמתארים ספירה, יש באתר ABC 123, הוא אתר מדהים לכל העיונים של חב"ד, והוא מסביר בצורה מסוימת את כל העניין הזה, יש שם אחד את הספירה, מותר לגלגשים, ואנחנו ניפגש בעזרת השם אחרי פסח במדרשייה. אז תודה שהייתם, סליחה בכל.